ולכן הזוהר הקדוש ממשיך בדף למד עמוד ב' ואומר, תראו איזה מילים, תיקון 15 בראשית זה ישראל, זהו שכתוב קודש ישראל לאדוני ראשית תבואתו, ראשית בלי ערבוביה אחרת, ומשום שהיא קודש אין לו הרכבה ממין אחר. הזוהר הקדוש אומר, ומי שרוצה ליטול את בת זוגו כמו אוריה שהקדים את דוד, נאמר בו כל אוכליו ישמו רעה, תבוא עליהם נאום אדוני. אומר הזוהר הקדוש, בת זוגו של הצדיק היא מצה שמורה, לגבי מצה שלמה עשירה. ומי גרם את זה שתהיה בת זוגו מצה שמורה לגביו? משום ששמר את הטיפת זרע הראשונה שלו. ומי שפוגם את הטיפת זרע שלו, נקראת בת זוגו מצה פרוסה, לחם עוני. וסוד הדבר, כל מי שמזלזל בלחם או בפירורי לחם, שהם טיפות בכזית, אומרת הגמרא, אומרים חכמים, עניות רודפת אחריו, אלא צריך לשמור טיפות שלו שלא יזרוק אותם במקום שלא צריך. מה אנחנו רואים פה רבותיי? רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר הקדוש, כל מי שמזלזל בלחם או בפירורי לחם, הגמרא אומרת, עניות רודפת אחריו. הזוהר הקדוש אומר, ומה מי שמזלזל בפירורים של לחם, עניות רודפת אחריו. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, מי שמזלזל בטיפות הזרע שנמצאים במוחו של האדם, על אחת כמה וכמה, אומר הזוהר הקדוש, שהעניות רודפת אחריו. ולכן אומר הזוהר הקדוש, מי שמזלזל בטיפות הזרע שלו, וזורק אותה במקום שלא צריך, העניות רודפת אחריו, הוא הולך נע ונד, שכתוב, נודהדו ללחם איה. ככה אומר הזוהר הקדוש, שחז ושלום בן אדם, שם ישמור ויציל, פוגם בברית הקודש, ומשחית זרו לבטלה, ולא מכניס את הטיפות זרע בבת זוגו, בזיווג שלו, בקדושה או בטהרה, העניות רודפת אחריו. כמה בן אדם צריך לדעת, לעשות חשבון נפש, חס ושלום בן אדם, קשה לו בפרנסה, העניות רודפת אחריו. מה הדבר הראשון שצריך לעשות? להתחיל לשמור על הברית. אנשים מקפידים, לזלזל, שלא ייפול הלחם, לאסוף את הפירורים, עוד בבוי, פירורים של הלחם נפלו על הרצפה, והגמרא אומרת שכל מי שמזלזל בפירורים של הלחם, עניות רודפת אחריו, נכון? ככה הגמרא אומרת. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם על העניות של הלחם, העניות רודפת, אם הפירורים של הלחם, העניות רודפת, קל וחומר, בן של קל וחומר, מאדם שמזלזל בטיפות של המוח, שמאיפה הזרע יוצא? מהמוח של בן אדם. מושבם בדעת, חדרים ימלאו, כך אומר רבנו אריה הקדוש, ובדעת חדרים ימלאו. אותם טיפות זרע יוצאים דרך העמוד השדרה, דרך היסוד, מגיעים לברית הקודש ויוצאים. אז איפה הם הולכים? אם הולכים בקדושה או בטהרה, שפע, לחם, עונג. אם לא, הכל עוני, העניות רודפת אחריו. זה לשון קשה ביותר שחכמים נוקטים בה. העניות רודפת אחריו. חכמים בגמרא וגם בזוהר הקדוש לא אמרו, כל מי שמזלזל בפירורי לחם, או כל מי שמשחית ומזלזל בטיפות הזרע שלו ומוציא אותם לבטלה, או יהיה לו עניות, קשה לו בפרנסה. חכמים נקטו בלשון חריפה, עניות רודפת אחריו. מה זה עניות רודפת אחריו? זאת אומרת שהשם ישמור וירחם ויציל, אם הוא לא חוזר בתשובה ולא מתקן את זה, חס ושלום, השם ישמור ויציל. מה שיקרה לו, זה עניות רודפת אחריו, ממש.